פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא: איך בן אדם יכול לבטל את הבחירה החופשית של עצמו? מה זאת אומרת? יש הרבה מקרים בחיים שבן אדם מאוד רוצה לעשות דבר אחד ולא רוצה לעשות דבר אחר, ובן אדם מנסה לשלוט בעצמו לעשות את הדבר הזה ולא את הדבר הזה, ובן אדם אומר: הלוואי שלא הייתה לי בחירה. אם לא הייתה לי בחירה, לא הייתי כל הזמן מסתבך מה אני צריך לעשות. לא הייתה לי בחירה, הייתי מקבל פטור. חלק גדול מהספקות או מהצרות שיש לאדם בחיים זה בגלל הבחירה החופשית. אם לא הייתה לאדם בחירה חופשית, אם אומרים לו: תקשיב, זה החיים שלך, סוף פסוק נקודה, אתה לא יכול לשנות שום דבר, וזה נגמר הדיון, שותק, נגמר הסיפור וזהו. אבל ברגע שיש לאדם בחירה חופשית, אז האדם מתחיל לסבול, כי אדם אומר: טוב, אז מה אני אעשה? אני אעשה ככה או אעשה ככה? ואם אני אעשה ככה, מה יקרה? ואם אני אעשה ככה, מה יקרה? ואז האדם מתחיל להסתבך עם עצמו, והאדם לפעמים מגיע למצב שאומר: הלוואי שלא הייתה לי בחירה חופשית. זה כמו שהרבה אנשים, לדוגמה, רוצים שיפטרו אותם מהעבודה, אבל הם לא בטוחים אם הם רוצים לעזוב את העבודה או לא. הם אומרים: הלוואי שמישהו כזה יפטר אותי, ואז הוא יחסוך לי את הצורך לבחור. או נגיד בזוגיות, בן אדם אומר: הלוואי שיזרקו אותי, ואז יחסוך לי את הצורך לבחור אם להתגרש או לא להתגרש. והעניין הוא שכשאין לאדם בחירה חופשית, זה הרבה יותר קל לו, כי אין לו את הדילמה של מה לעשות, הקטע של מה לעשות, לעשות ככה או לעשות ככה, לעשות ככה או לעשות, על מה אני צריך לחשוב, מה אני צריך לרצות, צריך לרצות דבר הזה, לא צריך לרצות דבר הזה. הדברים האלה קוראים את הבן אדם ועושים בתוכו סוג של מלחמת עולם שלישית, שאדם כל הזמן מסתבך לעשות ללכת ימין או ללכת שמאלה. מה יותר טוב? זה יותר טוב וזה יותר טוב. האדם מסתבך ומסתבך ומסתבך, עד כדי כך שאדם אומר: עזוב, קח ממני את הבחירה החופשית, תן לי את מה שאתה רוצה, רק עזוב אותי בשקט. כי אם אין בחירה חופשית, אין שום שאלה ואין שום בעיה, כי אין לך שום בחירה. ממילא, אם אין לך בחירה, אז אין שום שאלה. אתה יוצא מכל התסכולים של מה צריך לעשות בחיים. אתה לא צריך לחפש מה טוב, אתה לא צריך לחפש מה רע, אתה לא צריך לחפש מה האמת, אתה לא צריך לחפש מה... כי אין לך בחירה. כשאין לך בחירה, זה לא משנה מה האמת ומה שקר, זה לא משנה מה טוב ומה רע, זה לא משנה מה אתה עושה, כי בכל מקרה אין לך בחירה. והשאלה הנשאלת זה בעצם: מה בן אדם צריך לעשות כדי לבטל עצמו את הבחירה? והתשובה היא פשוטה: מי שרוצה לבטל עצמו את הבחירה צריך להיות אמיתי. ואני, יש בזה הרבה רמות עומק, אבל אני אתן דוגמה אחת פשוטה ואני אסביר את העניין. העניין הוא די פשוט. לאדם יש בחירה, לדוגמה, מה לשתות, אם לשתות את הדבר הזה או לשתות את הדבר הזה. לעומת זאת, עכשיו נגיד שמציעים לבן אדם אוכל משמין, הוא צריך לבחור האם לאכול את הדבר הזה או לא לאכול את הדבר הזה. לעומת זאת, כאשר בן אדם עובר ליד אש, הוא לא בוחר לא לקפוץ לאש. זאת אומרת, ברור שהוא בוחר לא לקפוץ לאש, כי כמו שהוא לא קפץ, הוא גם יכול לקפוץ. אבל מצד האמת, האדם לא באמת בוחר לא לקפוץ לאש, כי זה ברור לו לגמרי שהוא לא רוצה לקפוץ לאש. כאשר הדבר ברור שהאש שורפת, אז אתה לא צריך לבחור אם לקפוץ לאש או לא. תן דוגמה נוספת. נגיד דוגמה, בן אדם צמא, בן אדם רעב. האם הוא צריך לבחור האם לאכול או לא לאכול? מה, וכי בן אדם יכול להגיד: עזוב, אני לא בא לי יותר לאכול. לא, לא בא לי לאכול, עזוב, נהיה רעב ונמות ככה. אין דבר כזה. מה זאת אומרת? אין לך, ברור שאתה הולך לאכול, אין פה שום שאלה בכלל. למה? כי כאשר הדבר ברור, אין בו בחירה. זאת אומרת, ככל שהדבר יותר ברור לך, ככה רמת הבחירה שלך יורדת. הבחירה קיימת כשיש לך ספק, כשאתה לא יודע אם זה יותר טוב או זה יותר טוב, כשאתה לא יודע מה צריך לעשות, אז יש לך בחירה. זאת אומרת, אני אעשה ככה או אעשה ככה. אבל ככל שרמת הוודאות שלך גדלה יותר, ככל שדבר יותר ודאי לך שזה חיים, אבל ברור לך שזה יהרוג אותך, וברור לך שזה החיים שלך, אז אין לך פה שאלה, אין לך פה התלבטות, ברור מה צריך לעשות. ואם הדבר הזה ברור לך בשלמות, מלא, אין לך שום בחירה. ובעצם זה אומר שמי שרוצה להביא את עצמו למצב שבו לא תהיה לו בחירה חופשית, מה שהוא צריך לעשות זה להתחיל להיות אמיתי עם עצמו. להיות אמיתי עם עצמו פירושו לנסות להבין את המציאות, לנסות להבין מה באמת אתה רוצה. בנאדם צריך לשאול את עצמו: מה הסיבה שאני חי? מה אני עושה כאן בכלל בכדור הזה? ומה אני רוצה להשיג פה? מה אני רוצה? כי בן אדם רץ ומחפש ולא יודע, נעשה את זה ונעשה את זה ונעשה את זה ונעשה את זה, רגע רגע רגע, אבל מה אתה בכלל רוצה? כן, אני רוצה להיות מאושר. למה אתה רוצה להיות מאושר? מה הסיבה? אם אתה לא יודע להסביר למה אתה רוצה להיות מאושר, אז אתה בצרה מאוד חמורה, כי כל הסבל שלך הוא בגלל שאתה רוצה להיות מאושר. ואם אין לך מושג למה אתה רוצה להיות מאושר, אז אתה סתם סובל. אבל לא, אתה רוצה להיות מאושר כי יש איזו סיבה בתוכך שהיא יותר פנימית מהרצון שלך להיות מאושר, שהיא גורמת לך להיות מאושר, ואותה אתה צריך לגלות. זה דבר ראשון. דבר שני, נניח שאתה רוצה להיות מאושר, אוקיי, אבל למה מאושר דווקא בדרך הזאת ולא בדרך הזאת? למה? מי החליט? תהיה מאושר בדרך השנייה.
הרעיון הוא מה שאני בעצם בא לומר, זה שהאדם צריך להיות אמיתי, להיות אמיתי עם הרצונות שלו, לנסות להבין מה הוא באמת רוצה. ככל שיהיה לך ברור מה אתה יותר רוצה, ככה ההחלטה שלך תהיה הרבה יותר קלה. כשברור לך שאתה לא רוצה שיחב לך היד, אתה לא מכניס את היד לאש. למה? כי ברור לך שאתה לא רוצה את זה. דבר נוסף, כשברור לך שהאש שורפת, שהיא רעה, אתה לא עושה את זה, כי זה ברור לך שזה רע. אם לא היית יודע אם זה אש, אולי זה נגיד אומרים לך, יש פה איזה אש, שאם תכניס את היד היא לא תשרוף אותך, יש פה איזה קסם. היה לך התלבטות, רגע, להכניס את היד או לא להכניס את היד, למה? כי אתה לא יודע אם האש שורפת או לא. והרעיון הוא שהדברים צריכים להיות ברורים לאדם, וככל שהם יותר ברורים לאדם, ככל שיותר ברור לאדם מה זה טוב ומה זה רע, ככה השאלה שלו נעלמת. ואני אגיד בחצי משפט, שאם אתה תחיה בעולם שבו הכל טוב, אז בכלל אין לך שום שאלה, כי תעשה מה שבא לך, בא לך ללכת ימין, ללך ימינה, בא לך ללכת שמאל, ללך שמאלה, בכלל אין לך התלבטות מה לבחור, כי אתה עושה את מה שבא לך, כי שניהם טובים באותו מידה. הרי איפה הלחץ של האדם נובע? הלחץ של האדם נובע כשזה טוב וזה רע, הוא אומר רגע, ואם, כשיש לו טוב ורע בעולם, אז הוא אומר רגע, אולי זה יותר טוב מזה, אולי זה יותר רע מזה, מה נעשה? אבל אם בן אדם היה חי בעולם שבשבילו הכל היה טוב באותו מידה, אז אין שום שאלה, תעשה מה שבא לך, מה, בא לך ימין, ללך ימינה, שמאל, ללך שמאלה. אבל אף על פי כן, גם מי שלא מגיע לנקודה הזאת שבה הכל טוב לו באותו מידה, הוא צריך להגיע למצב שיהיה לו ברור מה טוב ומה רע. ברור באופן מוחלט. איך יכול להיות לך ברור? איך תדע? מאוד פשוט. שלב ראשון, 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 לפני שאתה מתחיל לבדוק מה זה טוב ומה זה רע, נסה להבין את עצמך. מה אתה רוצה? כי אם אתה לא מבין מה אתה רוצה, אז איך תדע מה זה טוב ומה זה רע? הרי רע פירושו שאתה לא רוצה את זה. טוב פירושו שאתה רוצה את זה. אם אתה נמצא בגיהנום ואתה רוצה את זה, זה טוב. אם אתה נמצא בגן עדן ואתה לא רוצה את זה, זה רע. זאת אומרת, הרע והטוב תלוי במה שאתה רוצה. ואם לא ברור לך מה אתה רוצה, איך תדע מה זה טוב ומה זה רע? שלב ראשון תנסה להבין מה זה טוב ומה זה רע. אחרי שתבין מה זה טוב, אחרי שתבין מה אתה רוצה, עכשיו תנסה להבין, אוקיי, מה זה טוב? מי החליט שהדבר הזה טוב? מי החליט שהדבר הזה רע? לפי מה החלטתי שלחיות ככה זה טוב ולחיות ככה זה רע? מי החליט את הדבר הזה? ובשורה התחתונה העניין הוא די פשוט, ככל שהאדם המציאות תהיה יותר ברורה, ככל שהוא יבין ברור יותר מה הוא באמת רוצה, מה הוא לא רוצה, מה זה טוב, מה זה רע, ממילא הבחירה החופשית שלו תתבטל והחיים שלו יהיו דבש. למה? כי הוא לא יהיה כל הזמן מתוסבך עם עצמו מה לעשות, כי כשברור לך מה אתה צריך לעשות, אז אין לך בחירה. והסבל של האדם נובע מכך שיש לו בחירה חופשית, והצרה של האדם היותר גדולה זה שהוא גם לא בוחרת שיהיה לו בחירה. בן אדם לא אומר, טוב, אני עכשיו לא בא לי שיהיה לי בחירה. נראה אותך מבטל את הבחירה שלך. ברגע שיש לך בחירה, אתה לא יכול לבטל את הבחירה. תמיד יהיה לך רצון, התלבטות עם ימינה או שמאלה. מה אתה יכול לעשות? אתה לא יכול לבטל את הבחירה של עצמך. לא בחרת שיהיה לך בחירה. אבל אף על פי כן, אם תהיה אמיתי עד הסוף, תתבטל לך הבחירה. ואני אחדד עכשיו עוד דבר ויגיד, מי שיהיה אמיתי עד הסוף, יתבטל לו הבחירה מאוד סיבה. כי בשורש של המציאות, בנקודת האמת הפנימית ביותר של המציאות, שם בכלל הכל אחד. וזה מתחבר למה שאמרתי קודם, שהכל טוב. כי אם תהיה אמיתי עד הסוף, אתה תגיע למצב שבו גם ימינה וגם שמאלה יראו לך אותו מקום. זאת אומרת, כשתסתכל ימינה, תסתכל שמאלה, אתה תראה את אותו מקום. וכשתחיה בכזאת הודעה, תהיה לך בחירה חופשית אם ללכת ימינה או שמאלה, אבל לא יהיה לך רע של התלבטות אם ללכת ימינה או שמאלה, כי שניהם טובים באותו מידה. כי הסיבה שאדם רוצה לבטל את הבחירה זה לא כי הבחירה רעה, זה בגלל הלחץ, הספק של האדם אם יהיה טוב, אם יהיה רע, הפחד שלו. הוא תמיד רוצה להרגיש יותר טוב והוא תמיד מפחד לא להרגיש רע, ולכן יש לו צרה שיש לו בחירה. הוא אומר רגע, כי אם אני אלך לפה אולי זה יהיה פחות טוב, אולי זה יהיה יותר רע. ולכן יש לאדם את הבעיה. הבעיה לא בבחירה, הבעיה לכך שאתה מפחד להרגיש רע, שאתה מפחד לעשות בחירה לא נכונה, שם נמצאת הבעיה. ומי שיהיה אמיתי עד הסוף, יראה שהכל אחד, וכשהכל אחד, אתה יכול להמשיך לבחור, אבל אז אתה בוחר באיזה משחק לשחק. לא שום דבר מעבר לכך, כי הכל טוב באותו מידה ממש. ושיהיה לכולם המשך יום מושלם שנובע מכך שאדם שלם עם כל בחירה ובחירה שהוא בוחר, על ידי האמת שהאדם רואה שהכל טוב תמיד.